הירוהיטו ממשיך לכהן עד 89, אז הוא מת ומאבד את הכס בנסיבות טבעיות, ותחתיו עולה בנו אקיהיטו, קיסר בסך הכל בפרופיל יחסית נמוך, אבל גם קשוב למודרנה, נכון? כן, כמו אביו, דרך אגב, אביו 145 התנהל והתלבש כאיש איש משפחה מערבי, כך הוא הוצג, הפך להיות חוקר של ביולוגיה ימית כמו בנו, ברבות הימים. ההבדל ביניהם הוא לא גדול, וגם אסור פה לצפות שהם אלה שקובעים. כלומר, יש איזשהו מיניסטריון של מוסד הקיסרות שמכתיב בדיוק איך עליהם להתנהג, מתי מותר לצלם אותם, הרבה מאוד צנזורה עצמית. לכן הציפייה שהקיסר עושה, מקבל החלטות, היא אולי מופרת. שמע, אתה מתאר פה כמעט בובות בשר ודם, אלה חיים לא פשוטים, ואנחנו יודעים שיש להן השלכות, יש לחיים האלה השלכות גם אישיות על בני משפחת הקיסרות. בוא נדבר לסיכום על נרוהיטו, שימשיך את השושלת. להערכתך הוא יוסיף משהו שלא הכרנו למוסד הזה, אם הוא אכן יהפוך לקיסר בקרוב? שאלה מעניינת. קודם כל אני צופה שאם תהיו פה חילופים, זה יהיה בעוד שנתיים, ב-2018, זה יהיה בדיוק 150 שנה למהפכה, שהפכה את הקיסרים לאנשים לשליטים משמעותיים. באותה שנה גם הקיסר הנוכחי יחגוג, יציין 30 שנה לתקופתו, ב-85 זה יהיה תאריך נהדר לסיים, אז עד אז הוא יצטרך להתאפק ולהתעזר בסבלנות. האם בנו יהיה שונה? אני מניח שלא, אלא עם הרפורמות שראש הממשלה אבא צופן לנו. אבל שוב, התפקיד שלו הוא כל כך... כשהשאלה אולי המעניינת ביותר במוסד המלוכה, ובכך נסיים, היא מה יקרה בדור שאחרי. יש אמנם בן, אבל הוא שני, הוא היום בן 10, ויש גם בת שהיא הגדולה יותר, ויש לא מעט גורמים ביפן שאומרים, מדוע שהבת לא תהיה קיסרית? קיסרית, בפעם הראשונה בהיסטוריה של יפן, אתה רואה את הדבר הזה כתרחיש שמתקבל על הדעת? הדיון הזה הסתיים לפני 9 שנים, בספטמבר הוא יהיה בן 9, היטו, הנסיך הצעיר, הבן של האח השני, ולמעשה ברגע שהשושלת הצליחה לייצר, במרכאות יורש, נגמר, הסתיים הדיון. נושא גם כן מאוד מעניין, כי ביפן היו בעבר קיסריות, ודווקא האיסור הוא איסור מודרני, כלומר הוא חלק מהחוקה הראשונה של 1800. אוקיי, זה מעניין, אתה אומר שכבר היו קיסריות, ומי יודע, אולי יום אחד, לא בדור הזה, לא בדור הבא, הסדר ישוב על כנו, והשוויון ישרור גם ביפן, אבל אנחנו כנראה עוד רחוקים מהעניין הזה. בינתיים נסתפק אבל במושלת החדשה של טוקיו. כן. אישה, גם משהו, אתה יודע. גם משהו, לא ספק. פרופסור... דוברת ערבית. כן, כן. פרופסור רותם קובנר, היסטוריון של יפן המודרני, תודה רבה על השיחה המעניינת הזאת.